אדוני. יש לך מה למכור? כן, סיכה. ניר. אנחנו אמורים לעשות. קצת מפחיד פה. ניתן לכם עליה 10 לירות. 10 לירות? אתה רציני? בזף אמיתי. זה מהאולימפיאדה. חכה רגע, ילד. מה? יודע מה? אולי זה שווה 11. בשביל זה סובבת אותנו. באמת. ילד, חכה. תקשיב, אני לא ממש יודע מה אני עושה, זה רק... אני הייתי פעם חקלאי, והבריטים לקחו לי את כל האדמות. יש לי משפחה שאני חייב להאכיל. כמה משפחות אני חייב לדאוג. טוב, בסדר. לברוח! אם אני רוצה שמשהו יקרה פה, אני צריכה לעשות אותו בעצמי. אתה, אני אראה לך מה זה לחטוף מכות. ואותך אני שם על ספינה עוד הבוקר.